מה אתה חושב שיהיה היום? אני אומר מנצחים. כמה? ארבע. לא, תחשוב ברצינות, אנחנו כמעט אין הרכב. שש. היום, יום עצוב, שאני מקווה שבסופו של דבר אנחנו נשמח בשביל עוז עובדיה, שאתמול אבא שלו נפטר. מקווה שאנחנו נשמח היום בשבילו, שנשמח אותו קצת אחרי המשחק. עובדיה, אבא של עוז, יום עצוב לנו. אני מקווה שהוא יהיה חזק, ימשיך את החיים ויעזור לנו לעלות בעזרת השם. שעריים זה החיים שלי. מוסה, מוסה, אני אוהב אותו. אבל למה מוסה, מוסה משחק בימים כאלה? במקום לשמור עליו... אבל למה הם לא כיסחו את הדשא? שיהיה בספסל. למה לא כיסחו את הדשא? ומה התוצאה תהיה היום? מיכה, בוא, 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 מיכה, בוא. 3-0 לשעריים. עזרת השם. מי שם? מוסה 2 ולידור יוסף יחד. לידור יוסף. היום? כן. 2-0 לשעריים. מי שם? מוסה אהבת חיי, זה שסיפרתי לך עליו, ועזרה. אמיר עזרה? אמיר עזרה. רוצים להשתערע עכשיו בעזרת השם ונמצא. נוכל לנוח קצת, אחרי העונה מפרכת. לפעמים אני נחלש, לא בטוח שנותר לי כוח להרים אותי מהקרשים. כן, הכדור מגיע לעזרה, חזקיתאי עושה עקיפה, מקבל את הכדור, מגביה, שוער את השרון עודף, ברק ורד משתלט על הכדור, בועט, הכדור נעזב מהקף, הכדור מגיע למוסה בן חיים שבועט, עידו יוסף, ברשת, גול! מכבי שעריים, אחת, הוד השרון אפס, כובש השער, עידו יוסף. אז ירדי, כל חלום שחלמתי, הופך אמיתי. נותן כדור ארוך למי? לארז יריבי, אין שנמצל, יריבי יכול לעשות את ה-2-0, יריבי בועט, השוער עודף, עידו יוסף ברשת! איזה חלוץ מריח שערים, יודע בדיוק להיות במקום הנכון, נותן לשעריים יתרון מבטיח, ורץ להודות למי? לאיתמר מורז, הצלמצ'יק, שמתעד את כל שערה והעונה, שער מצוין של עידו יוסף, שמבטיח כמעט סופית את האליפות של המחוז הזה. מקבל את הכדור, מחפש שחקן, איזה מסירה נפלאה, ישר לברק ורד, ברק ורד משתלט נהדר מול השוער, בועט לרשת! 3-0 מכבי שעריים, ברק ורד עם שער בכורה עונה, בא להודות למוסה בן חיים עם בישול שלישי תוך 10 דקות. למה? אני חושב יהיה 5-0. כמה דומה? 5-0? 5-0. אני אומר יהיה 4.5-0. בעזרת השם יהיה 8-7.
תאמר על תוצאה, כמה יגמר? 6-0. איציק! מי ישים עוד גולים? מי ישים עוד גולים? ארז ירמי, אמיר עזרא ו... ובר. היית מערתיק עליי. כמה יגמר גולש? 5-1. 17 דקות, 3-0. בחלום שלי לא הייתי חולם את זה. אני לא ראיתי את השלוש גולים, אני רוצה פה עוד שלוש עכשיו. הוא מכר את הטוטים, זה מה שנשאר בשוק. הנה, ישר מהעבודה. בסדר? ברק ורד עם הכדור, בין שלושה שחקנים שהוא עוד לשרון, ברק ורד, עדיין ברק ורד, נותן כדור עם העקב למי? לאמיר עזרא. עזרא מול השוער, בועט, שוער עודף, עידו יוסף, ברשת! 4-0, מכבי שעריים, עידו יוסף, סוגר שלושה. התקציב המועט של הקבוצה הוא יקבל תופינים, אף אחד לא ידרוך עליו, אף אחד לא יהיה מעלה, אתה מבין? עידו היום לוקח את הכדור, שלוש גולים, מגיע לעידו את הכדור. עוד שתי גולים הוא מגיע למסי. יוסי מוסה בולם את זה, עידו יוסף, יוסי מוסה, הכדור מגיע לירימי, נותן קטנה לברק ורד, ברק ורד מחפש שחקן, נותן לעצמו, בועט! איזה שער מדהים! גולסו של ברק ורד! קיבלתי כדור על ה-20 מטר, עצרתי אחד, בעטתי והשתחרר, אז נכנס עוד פעם. אני באתי וביקשתי 3 במחצית, 2 קיבלנו, עוד 1. עכשיו אולי ארז יוסיף, 5. אני באתי ב-3, אמרתי עוד 3 אני רוצה לראות, זה הכל. כל הכבוד ברק, איזה גול, אוהבים אותך! עוד גול. עוד גול אחד אני רוצה. כדור אצל אמיר עזרא, אמיר עזרא. חודר לתור הרבה, יכול לבעוט, נותן כדור לבר פדלון. בר פדלון הבלם, תראו מה הוא עושה ברחבה, בועט, הכדור בקורה! וכמעט יצא החוצה, אבל עזרא משתלט עליו. נותן עקב, עדיין עזרא משתעשע לו שם בכדור. נותן לעידו יוסף, עידו יוסף מקביע כדור, בר פדלון ברשת! שער בכורה עונה לבלם הקבוצה. עמית נתן קטנה עם מעקב לידו יוסף, לידו הרים, וכמו אייט נכנסתי לכדור ועשיתי גול. נכנסנו כמו רואה שרואה סבא גומר, כמו אייט, נכנסנו עם כל הכוח ועשינו את זה. כי כשאת לידי, אז ירדי, כל חלום שחלמתי. אבל כשאת לידי, אז ירדי. הלב שלו עדיין דופק, הלב שלו עדיין דופק כאילו אפס לב. עד שאחרי המשחק הקר את הכדור, תביא לי עידו, 3 גולים זה לכדור הביתה, לא? מה אני יכול לקרוא משחק ששארים לסחים? איך קוראים לאפסל היהוא עם המשקפיים? בועז, אני מת עליו, איך הוא רץ? כאילו הוא עושה את הגולים. הוא עושה יותר מהר מהשחקנים. שחלמתי הופך.
סיימנו משחק שהבטיח לנו סופית את המקום הראשון, אבל עדיין לא סיימנו את המשימה. יש לנו עדיין את המשחק החשוב, והפנים לשם, להתכונן למשחק הזה. עשינו את זה בסטייל היום, ניצחון מוחץ, נגמר 6-0, ומפה הולכים קדימה. עידו נמצא בכושר טוב, אני מקווה שימשיך ככה. הוא עוזר המון לקבוצה. עשינו עונה פנטסטית, סיימנו אותה, היינו צריכים לסיים אותה היום בעלייה ובחגיגות, אבל נגזר עלינו לעשות את זה במשחק אחד, ואנחנו בעזרת השם נעשה את זה.